השם ברכה בתור אברהם יצחק ויעקב ויברך את אורי בן דוד בן חנן. הקדוש ברוך הוא יברך אותך ויזכך לחופה, אתה לא נשוי, עדיין לא. לחופה ולמעשים טובים. הקדוש ברוך הוא יפתח לך דרך של קודש, דרך של צדק, דרך של יושר. הקדוש ברוך הוא ישמור עליך בריא, חזק, שש ושמח כל הימים. בכל אשר תהיה, הקדוש ברוך הוא יפרוס מעליך סוכת, ברכה, צדקה, רחמים ושלום. אמן, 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 אמן. משיח, לה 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 לה, משיח, אוי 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 אוי, משיח, אוי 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 אוי. Can I have just you in a picture? אדון הרב. על אשתך שרה, על בתך תלמיד, על בנך, הנה. הוא הגיע לכל פעם, אני אומרת לו ירושלים, הוא בכל מקום. תבוא לאמסטרדם, כן? שיבוא לאמסטרדם פעם, לא? משיח! איפה הוא בבריח, המשיח? זה שולחן יפה. שולחן 10. זה סרט, אחי. על הדיפ ווטר. תבדוק אותי על הגוגל, אני אשים את כל הדברים האלה, בעינויים. גוגל? כן. אני באינטרנט. אורי דיפר ווטר. דיפר ווטר. אל תשכח, אה? אורי דיפר ווטר? כן, כזה אני שומר סודות. רגע, אני לא אסתות, תגיד לי. אורי דיפר ווטר. אני אגיד לך, אומר את זה. שמואל. אורי דיפר ווטר, אה? אורי דיפר ווטר. עכשיו אתה עושה את כל סרטונים? כן, אני אשים, את כולם. גם בגוגל, כן. יהיה טוב, אחי. יאללה, נצלם אותך. אתה מהצד, נו. אני מהצד. רגע, עשיתי הקלטה. הוא עשה הקלטה, אתה רואה, גם אני. משיח סוי. וואו, נייס מן. אין.